1950, בן בכור נולד למשפחת בן דוד. שמו בישראל, ישראל. עם צאת תינוק הפלא לאוויר העולם החלו חברות התעופה מפעילות קווים ישירים בנמל התעופה אשר באחוזת החוף תל אביב הלא היא יפו. בני משפחה, ידידים ומכרים רבים הביאו תשורות לרך הנולד מכל קצוות תבל. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable, laissez-vous faire, milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur, et vos pieds sur une chaise, je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. שלום, כיתה א'. כעבור 6 שנים פרוליק הקט מצטיין בלימודי מדע השום, המורים בורחים מהריח. נעבור עתה לאולמת חלד או כנרת, ישראל פיירת הבר מצווה שמחת. מזל טוב. בשנת 1968 סוראי בן דוד מתגייס לצבא ההגנה לישראל הישר לחטיבת גולני בתפקיד מש"ק שיבולת שועל. גולני שלי. את יודעת מה את מזכירה לי? עם צאתו לאקרנים של סרט הקולנוע אבא הגנוב הופך סרוליק לסלבריטאי וזוכה ל15 דקות של תהילה בדיוק. רגועה, אבל מתחת זרמים סוערים. הבטחת לה לצחוק. יש לי הרגשה שאני לא הראשונה שזוכה למחמאות האלה. סרוליק הצעיר אשר כובש את רחבות הריקודים ואת ליבם של נערות העיר יפו פוגש באשתו לעתיד יהודי ומעניק לה טבעת בסל יחלום. עם חלוף השנים מתעצם המותג סלי, ובחורף 1978 הופך לאנושי, צווחן שאינו רוצה לישון בכלל. 4 שנים בדיוק, אבל בדיוק. במזל אבטיח מגיחה לאוויר העולם רונה. 1991 מנגו, בננה וסבזיר הוגשו לשולחן המשפחה אשר באו לחגוג את הולדתה של אליה. הרימו ידיים, קלב מד, הרימו ידיים, הנה זה מה תחיל. במשך השנים סרוליק ויהודית בדרכים, סרוליק מדגדג יונים, שוחה בלי תחתונים, מצחיק את החברים שביחד מתכוננים לרקוד לתפילי אגם הברבורים. כן, היו גם כמה מקרים מביכים. אני באה אליכם, האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש. אמא, קשה לך להישאר עם הרס"ר לבד בבית? כן. תגידי לאליה כמה דברים. עכשיו היא תצטרך למלות אחר כל הפקודות. במקרה הכי גרוע היא תהיה שקימיסטית במודיעין. אחד בלילה, אמצע צילומים,
סלי. לא להאמין. אבא, לכבוד 60 שנה. אני לא מאמינה שאני עושה את זה, אבל אני עושה את מה שהכי רצית שאני אעשה בחיים. אני הולכת לאכול אבטיח, כן? זה קורה. רגע. שהיא הלכה ברחוב. אני ראיתי אותה, והיא הלכה ברחוב. יבי, למה... טוב, תקעתי במישהו. מה עושים העצים? צומחים, ומה הבתים עושים? עומדים, והעננים... מזל טוב, ושיהיה לך הרבה בריאות והלב שלך יהיה נקי. כן, מה עוד? ואני אוהב אותך הרבה. אני אתן לך נשי וזהו. אפות זה דוקטור אבטיח. רגע, נעים, הנה, תחזיק אותי. הנה דוקטור אבטיח. מה יהיה איתו היום? מה אני אגיד? תגיד לו שאתה לא מאמין שהבת ישראל, שלו... מזל טוב, ניצבת פרימדונה, כולם אוהבים אותך פה. ומה אתה נותן לנו עכשיו? בולגרית? מעודנת בשבילך במיוחד. 1, 2, 3 Congratulations! מזל טוב, מזל טוב לישראל. מה, הוא רוצה חומוס היום? סלי. מזל טוב! תראה אותנו. מה נגיד? אבא יקר. אנחנו. סרוליק, אוהבת אותך. מאחלת לך עד 120 כמו 20. תהיה חזק ובריא. ושנמשיך ככה. מזל טוב! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. יואב! לא, יואב. יאלי, תגידי מזל טוב לסבא. תגידי מזל טוב לסבא. מזל טוב לסבא. ביחד, יאללה, 3, 4. לא, תעמוד ליד יאללה. תעמוד ליד אבא. לא, רד למטה קצת, תהיה בגובה שלה. עכשיו תגידו. תסתכלו עליי. תגידו 3, 4 ו... נו, 3, 4 ומזל. תראו איך רונה עושה. רונה. מזל טוב, סבא. עכשיו אתם. טוב, רונה, אני חושבת שאנחנו נלך לילדים אחרים. יאללה, תגידי מזל טוב. תגידי. יאללה. תגידי מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. תחכי. יאבי, תגיד מזל
טוב. אמרתי. לא, יאללה, תגידי מזל טוב לסבא. Happy birthday